בהצלחה. אנו בענות. כן. 20 שניות. בהצלחה. 15. 10, 9, 8, אל תגיד את השם של 7, הנקודתיים. 6, 5, 4. איך אתם שומעים באוזניות סבבה? תסתכלי כל הזמן על הביומיטרים לראות שזה בסדר. כל הזמן תסתכלי. עכשיו זה סבבה. עוד מיקרופון. Fade out music. שלום רב וערב טוב לקהל המאזינים שלנו, ברוכים הבאים לעוד תוכנית של אריאל ספורט. כאן משדרים באולפן שייקו וחברי הטוב דוידוביץ'. ערב טוב לך דוידוביץ'. ערב טוב, שייקו. טוב, היום נעסוק בבעיה שמטרידה אותנו ואת שאר אוהדי הכדורגל ברחבי הארץ. הבעיה המרכזית שנדון בה היא היעדר הקהל הישראלי במגרשי הכדורגל עקב המחירים המופרזים של כרטיסי המשחק, עקב חוסר התערבותו של יושב ראש ההתאחדות אבי לוזון. אבל לפני שנתבאס קצת, נתעודד עם ההמנון של קבוצת הפאר ברצלונה. בקאט או בפייק, כי נראה לי עכשיו אני יכולה להיות בקאט. זה נכנס בפייק. אוקיי? וזה בינתיים שיהיה באוף. אם את צריכה אותו בקאט, זה אמור להיות למעלה וללחוץ. אם את צריכה אותו בפייק, אז און ולאוף. ולא לשכוח לחבר מיקרופון. כשהמיקרופון פתוח, תסמן את זה. קל אינפורמציה. היא מדברת? את מדברת? תכיני מיקרופונים. צריכה לפייד, לא? לא מפייד, הסוס הרקע. עוד למיקרופונים, להיות מוכנים. ברסה, מתי נגיע לרמה הזאת? שייקו, כמו שציינו קודם, אחת הבעיות המרכזיות היא היעדר הקהל. תסביר לי ולקהל המאזינים מהו שורש הבעיה. איך אתה מסביר שלפני 10 שנים היה קהל רב מאשר במגרשים היום? אז לשתי השאלות שלך אשיב בתשובה אחת. אבי לוזון, כידוע לך, אבי לוזון הוא יושב ראש ההתאחדות לכדורגל בישראל, והוא לא עושה כלום בקשר לעליות המחירים של כרטיסי המשחקים בליגת העל, גביע המדינה וגביע הטוטו שלא מעניין אף אחד. אוקיי, אני שמעתי מפי אבי לוזון שהוא מתייחס למחירי הכרטיסים בין הקבוצות הגדולות לקטנות. הוא טוען שהקבוצות הגדולות כמו מכבי חיפה, הפועל תל אביב, מכבי תל אביב ובית"ר ירושלים, שהם מביאים קהל אוהדים רב, משלמים מחיר כרטיס גבוה יותר מאשר הקבוצות הקטנות. לכן, הקבוצות הקטנות מנסות להשתוות לקבוצות הגדולות. תראה, בואו נעשה סדר. אני חושב שהקבוצות הגדולות אשר משקיעות כסף רק בקבוצה רשאות לבקש מחיר יותר גבוה מהקבוצות הקטנות. אך עדיין, בגבול קו אדום, שאותו אני מצפה שיקבע ויגדיר יושב ראש ההתאחדות אבי לוזון, שלדעתי לא עושה כלום בנדון. תודה על התשובה, שייקו. בואו נקווה שהאוהדים יחזרו למגרשים וישירו איתנו ביחד את עוד שבת של כדורגל. מה השיר הבא? תראי מי צריך להתחיל מההתחלה או מאיזה שירות נראה מההתחלה. אוקיי, תכיני אותו.
בפיידין, אז תורידי את הפיידר. מוכן כבר, רק להוריד את הפיידר. לעשות און ולהעלות את הפיידר, סבבה? מוכן, הוא עולה את דקה לאינפורמציה. את צריכה להגביר טיפה, תשימי לב סל על הערוץ של השיר. רגע, מה? סל על הערוץ של השיר. זה קטע שיר סיום. לא. זה תשימי סל על הערוץ, ותכוונים מגיע עם קצת חמש. 30 שניות לאינפורמציה. אוקיי, שימו לב. און למיקרופון ואז זה פייד אאוט. טוב, דוידוביץ', שמענו פה עכשיו את עוד שבת של כדורגל של שוער מכבי יפו דאז, הרצל קביליו, זכרונו לברכה. אז בוא תנסה לתת לי פתרון יצירתי, איך אנחנו מחזירים את האוהדים היקרים שלנו למגרשי הכדורגל. אז ככה, שייקו, אנחנו צריכים לעשות מחיר אחיד של 50 שקלים לילד ומבוגר לכל היציעים, למעט מנויים שרוצים לשבת ביציעים מיוחדים, כמו למשל שער 11 של מכבי או שער 5 של הפועל וכו'. חוץ מהמנויים, כל שאר האנשים שרוצים לקנות כרטיס ישלמו, כמו שציינתי, מחיר אחיד של 50 שקלים ולא יותר. זה תקף לכל הקבוצות, לא משנה אם אתה הפועל עכו או מכבי חיפה. אוקיי, לסיום, תודה רבה למפיקה המקסימה שלנו שאנחנו לא יכולים בלעדיה, גברת יסמין חפשוש, והטכנאית שידור היפהפייה שלנו, גברת חן שביט. נודה לשותפי לשידור, שייקו. תודה גם לך, דוידוביץ', ונסיים בפנייה נרגשת לאבי לוזון, שלא ישכח להוריד את המחירים, כי ברצוננו ליהנות ולהזכיר לאדון אבי לוזון את מה ששרה דפנה דקל בשנת 92. זה רק ספורט! יפה מאוד חברים! קום. הלאה, אתם תופפים, דוידוביץ'. וביחד! כל הכבוד חברים! מה לחקור? לא אמרתי תודה למפיקים כמו שהם אמרו. תזרמי. תזרמו עם זה. הכל בסדר.